יצאנו לדרך, חברים, האולפן הפתוח כאן מאולפננו בקריית אתא, באוויר הפתוח, לא. אבל בוא, אולפן סגור, הפתענו אותך קצת, אילן ציון, הגעת על הקאווסאקי שלך מרחוק, וכיף לך פה, תודה. מודה, מאוד כיף לי כאן, אין ספק. טוב, כן, טוב, אילן ציון, תשמע, בוא נפתח ככה עם מה שמטריד את כולם, אני רואה תגובות ברשת כל היום הזה, בגץ, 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 ועכשיו הגיור הרפורמי, זה דבר אחד שאתה אומר כאן, באולפן הפתוח, מהיום שאנחנו מכירים, תקופה כבר ארוכה מאוד, בגץ הולך למדינת כל אזרחיה, להפוך כאן כל המדינה הזאת, להוציא את היהדות מתוכנו, ופשוט שיהיה כאן, אני יודע, הולנד, שוויץ, איטליה. תראה, הסיטואציה שאנחנו רואים כאן היא פשוט בלתי נתפסת. אנחנו פשוט יום אחרי יום, כמעט מדי יום, נתקלים באיזושהי פסק דין, החלטה חדשה, שעוסקת במהות הכי בסיסית של הקיום שלנו כמדינת העם היהודי. היום יש לנו פסק דין שעוסק פתאום בנושא של הגיור. אנחנו יודעים שעד היום בעצם ניתן היה, בישראל לפחות, לעשות גיור על סמך, על פי ההלכה. ועכשיו בעצם בגץ הרחיב את זה והכיר בעצם בגיורים מסוגים אחרים. עכשיו תראו, אני לא מומחה גדול בנושא של גיורים ואיך צריך לגייר וכו', אבל מה שבטוח זה דבר אחד. זה לא משהו שבסמכותו של בגץ. מדובר בדברים שהם בלב הקיום שלנו כמדינת העם היהודי, והדברים האלה צריכים להיחתך אצל הריבון, שזה בעצם הכנסת שנבחרת על ידי העם. אצלנו הבעיה, אבל, ואני מזכיר לך בועז, אצלנו הבעיה שבעצם בגץ הצעיר על עצמו כבר כריבון. זוכרים את זה? זה כבר קרה מספר פעמים. זה קרה קודם כל כשברק. זוכר את הסיפור עם הטנקים שבעצם בא ואמר שאם הכנסת או אם הממשלה לא תקיים את ההחלטות של בגץ, אז בעצם היא מבצעת הפיכה. משמעות המילים האלה בעצם שבגץ הוא הריבון. זה המשיך עכשיו הבגץ של ראש הממשלה, זוכרים, שבית המשפט העליון קבע בעצם שיכול לפסול אנשים שבסיטואציות מסוימות לרוץ לרשות הממשלה, ואנחנו רואים את זה פעם אחר פעם, והנה עכשיו הוא מתערב בדברים הבסיסיים ביותר. עכשיו, העם עצמו, אנחנו בעצם, הפוליטיקאים והעם עצמו בעצם כל פעם מחליק את זה. אנחנו לא שמים לב לדבר הזה, וחושבים שמדובר כאילו באיזשהו משהו שיכול לחלוף, הוא לא כל כך חשוב, אבל בפועל מדובר בדברים הכי מהותיים, ואנחנו, כמו שאני אומר בועז כל הזמן, אנחנו בסכנה מאוד חמורה. הקיום שלנו כמדינת העם היהודי בסכנה מאוד חמורה, והעם צריך פשוט להתעורר, כמו שאנחנו אומרים כל הזמן. כמו שכותב כאן יורם וקנין, יורם שהוא משוודיה, כותב בשביל מה בחירות, בגץ מחליט בכל מקרה מה שקורה כאן. יש כאן המון תגובות, עמית לוי כותב, בגץ ערף היום את ראשו של שומר הסף של היהדות. תשמע, זה דבר מטורף, הסיפור הזה של בגץ, כי אתה יודע, אתה אומר לא בסמכותו, אבל הוא לא שואל אותנו אם זה בסמכותו או לא, אילן. הבגץ, השופטים עושים מה שבא להם. זה לא מעניין אותם שום דבר. אתה יודע, לפעמים זה כבר לא מהמקפצה, היא כבר לא קיימת המקפצה, הם עושים פשוט מה שבא להם. כן, אתה הגדרת את זה מצוין, ואנחנו צריכים, כל פעם אנחנו מדברים על זה מזווית אחרת, אני לא חושב שאנחנו עדיין רואים את ההיקף של ההשתלטות של החבורה הזו שיושבת שם בבגץ. אני כל פעם אומר, מדובר, למרות שאלה אנשים שהם שופטים, אני מופיע בפניהם, אני מכיר אותם, בתור שופטים במערכת האזרחית או במערכת הפלילית הם בסדר, אין שום דבר חריג איתם, הבעיה היא בשבטם כבגץ, ושם הם חבורה מאוד מסוכנת של אנשים. דרך אגב, אני אומר שהם לא יודעים שהם מסוכנים, זה אחת הבעיות הגדולות שלהם. רובם חושבים שהם עושים דברים נפלאים, הם מקדמים איזושהי אג'נדה, למען האמת... מי לא יודע שהם מסוכנים? אני סבור, זאת טענתי, אני סבור שהם עצמם לא יודעים שהם מסוכנים. הם חושבים שהם עושים דברים נורא טובים, הם חושבים שהם אנשים נפלאים, הם מקדמים אותנו והם מצילים אותנו מכל מיני, לא יודע מה, מגזענות למשל. אני חושב שזאת המחשבה שלהם, שבעצם אני חושב הם מתקנים את מדינת ישראל, כן. ככה הם רואים את זה, כן. ככה אתה רואה את זה? אין לי ספק שככה הם חושבים, אני לא חושב, תראו, אחד הדברים למשל שהם עושים, אנחנו מדברים על זה הרבה פעמים, הם בעצם מחסלים את המדינה בשני מובנים. א', המובן של הרוב היהודי, הם למעשה כל הזמן בשיטות שונות פוגעים ברוב היהודי, הרוב בעצם שהוא בעצם הבסיס לקיום שלנו פה, זוכרים את כל סוגיית המסתננים, יש לנו את כל הנושא של
של איחוד משפחות שדיברנו עליו הרבה, יש את הנושא של מילת נשים, אתם זוכרים, כל הנושא של הגירה, הנושאים האלה שקשורים ברוב היהודי, הם כל הזמן נוקסים ופוגעים בהם, כן? זה דבר אחד. דבר שני, דיברנו כבר, יש נושא של ערבוב אוכלוסיות, שהם למעשה מקדמים את הרעיון של לדחוף את האוכלוסייה הערבית בישראל, לתוך מרכזי האוכלוסייה היהודית, שזה גם כן דבר מאוד מאוד מסוכן לקיום שלנו, מה לעשות? ולכן, הם חושבים שהם מקדמים איזושהי אג'נדה ליברלית, מגינים עלינו מפני גזענות וכו', וזה שורש הבעיה, כי בסופו של דבר, אנשים האלה עובדים תחת רעיונותיו של אדם אחד, והאדם הזה, אנחנו כבר יודעים, דיברנו עליו הרבה פעמים, קוראים לו אהרון ברק, הוא בעצם זה שהוא המנטור הגדול שכולם הולכים על פי תורתו, כל פסיקת בגץ היא בעצם תמלילים של אותה, אני קורא לזה קאט או משהו כזה, המאמינים של הקאט הזו משוכנים שהם אנשים נפלאים, זה הבעיה. ואנחנו משתפים איתם פעולה, כי אנחנו לא מגיבים. הפוליטיקאים מתעסקים כל היום בהישרדות, והתוצאה של זה בעצם שאנחנו כל הזמן, יותר מזה אני עכשיו, הוא יכול להגיד לך הרבה פעמים שאנחנו רואים מצבים שבהם יש כל הזמן האשמות כלפי לצורך העניין ראש הממשלה או כלפי אנשים בסביבת ראש הממשלה שהם כאילו תוקפים את מערכת המשפט. לגישתי, ראש הממשלה לא תקף בכלל את מערכת המשפט. מי שתוקף את מערכת המשפט זה אנחנו, אנחנו לא עושים את זה בשביל לפגוע במערכת המשפט, אנחנו עושים את זה בשביל להציל את מערכת המשפט, בשביל להציל את מדינת ישראל, מאותה קבוצה של אנשים שמסכנת את הקיום שלנו. אז זה בעצם הבסיס של מה שאנחנו אומרים פה כל הזמן. הבסיס של מה שאנחנו אומרים כל הזמן, צריך לראות באמת לאיפה זה הולך, הנושא הזה של הגיור הרפורמי. בשורה התחתונה ראיתי את חברת הכנסת מאי גולן שכתבה מוקדם יותר, עכשיו מסתננים יכולים לעשות קומבינות, ואתה יודע, קבלו פה הכרה. אולי המטרה בסופו של דבר לאפשר בכלל לכל מי שבא לפה, כל דכפין, יכול לבוא ולהצביע בסופו של דבר ולהשפיע, כי אולי ככה אנחנו נוריד את הימין. אני אגיד את זה ככה, אני חושב שאין לי ספק שהדבר הזה ישרת, למשל אנשים כמו המסתננים, או כמו שבחים, צריך לזכור שדיברנו על זה, אפילו הבוקר דיברנו על זה, שהגדר ההפרדה פרוצה, נכנסים לפה המון שבחים שהם גם סוג של מסתננים, כל האנשים האלה, יכולים ברמה התיאורטית, או חלקם, יכולים גם לעשות איזשהו מין גיור מקוצר כזה, לקבל איזושהי תעודה ולהישאר פה, ונראה להם דרך נוספת להיכנס ולהישאר פה. זה אחת הדרכים לבוא ובעצם שוב לפגוע ברוב היהודי. עם כל הכבוד, בדברים העדינים האלה, במדינה שלנו, שכל הקיום שלנו מבוסס על הרוב, לא, בכלל לבגץ אסור היה להתערב בזה. ותראו, אני זוכר עוד בזמנו, כשלראשונה הם התחילו להתערב בנושאים, אבל אני זוכר שאני נחרתי, באתי ואמרתי, רבותיי, זה בכלל לא בתחום שלכם, אסור לכם, אם יש נושא אחד שאסור לגעת בו, זה נושא הגירה. והנה אנחנו רואים שהם כבר, אף אחד אחר כבר לא קובע בנושא. הם היחידים שהם מתערבים, קובעים, כמובן שוב, משוכנעים שהם אנשים נפלאים, מקסימים, למי שקורא עיתון הארץ, כן? אז שם באמת, זה אנשים האלה באמת נראים נפלאים, כן? אבל אנחנו, עם שיושב פה, אנחנו כולנו נמצאים בסכנה מאוד מאוד חמורה מהאנשים האלה. ואני מדבר, אגב, לא רק על אנשים מהימין שצריכים לשים לב, אני מדבר על כל הקשת הפוליטית, כל יהודי באשר הוא, וזה לא משנה מאיזה מפלגה הוא, צריך להבין שהדבר הזה לא יכול להימשך. זה צריך להיות אינטרס של כל המפלגות, לא רק של הימין, זה לא משהו של הימין בכלל, זה משהו של כל יהודי, כי בסופו של דבר, כשאנחנו נגיע למצב שנאבד את הרוב היהודי, אף אחד לא יזכור לכם, או יזכור למישהו שהיה ליברלי או תמך באנשים האלה. גם אותם שופטים, גם הילדים שלהם בסכנה. זה האבסורד בכל הסיפור. אני צריך להגיד להם, אני צריך להגיד לשופטים, רבותיי, תתעוררו, אתם מבינים מה שאתם עושים. הם מורמים מהם, אילן, הם מורמים מהם, עם האף למעלה, הם לא מתרגשים מאף אחד, הם חיים להם בעולם שלהם, הם חיים בתוך סרט משלהם, הם עושים מה שהם רוצים, אם לשופט יש עבירות בנייה בבית, או שהוא לא מבקש היתר בנייה, זה מעניין אותם. אותך אם אתה תעשה, אתה תחטוף, אם אני אעשה, אנחנו נחטוף, אם הם עושים, זה לא מעניין אותם. אפילו שאתה פונה בתגובה נוספת, בבקשה תגובה נוספת, לנשיאה אסתר חיות, אז מה יונה? הנושא מוצע. היא החליטה שהנושא מוצע. זהו, אתם יכולים עד מחר לקפוץ, כי אני החלטתי שהנושא מוצע. זהו. זה לא מעניין שיש פרוטוקול שקבע שבבית שלהם עשו עבירות בנייה. פרוטוקול. פרוטוקול, דיון. מתוכו, בעיריית תל אביב, עשו עבירות בנייה. איך היא מתחמקת מזה? איך אליית בן ארי מתחמקת מכל הסיפור שלה? אתה יודע, אני כבר לא יודע, הבן, לא הבן, כל הסיפור הזה כבר לא מעניין, אבל אני מסתכל על זה מעניין, כן, אבל אני מסתכל על הדברים האקוטיים. עבירות הבנייה שלה, שעד לרגע זה, היא כרגע בבית מן הסתם, היא נמצאת בבית עם עבירות בנייה. עבריינית. בראש העין, עבריינית, אבל אין לה מושג, ואין לה מושג, ואין לה מושג. מה היה קורה אם אתה היית בחקירה ואומר, אין לי מושג, אין לי מושג? איך אומר שפטל? מיד אומרים לך, אדו, עצור. מעכשיו זו חקירה בעזרה, כי אתה מכשיל את החקירה. אבל לה מותר לעשות הכל. וכל זה נראה ככה, אילן.
אנחנו בפירוש רואים, דרך אגב... אתה לא עצבני מספיק היום. לא, אני מאוד מאוד עצבני, לא תבלבל, אני פשוט אומר את זה כבר הרבה מאוד פעמים, אני בא ואומר שאנחנו, אם אני מסתכל בכלל ההתנהלות של מערכת המשפט, יש בפירוש, ממש אפשר לראות התייחסות אחרת לחלוטין לאנשים לפי, בוא נגיד, לפי המגזר שהם באים ממנו, אוקיי? אין את אותו יחס, אם למשל מישהו שמקורב למערכת המשפט יעשה משהו, אני כבר אומר לציבור, אני מבטיח לכם, שהוא לא יקבל את אותו יחס של אדם אחר שעשה את אותו מעשה. אפשר לראות את זה ממש פעם אחר פעם, ממש אפשר להסתכל, ולראות שאנשים שבאים מהמגזר, אני כביכול של האליטה של השמאל, האליטה במחאות אני אומר, הם בדרך כלל יקבלו ענישה נמוכה יותר, המון התחשבות, יכול מאוד להיות שבכלל לא יגישו נגדם כתבי אישום. לעומת זאת, אנשים אחרים שלא נמנים על המגזר הזה, לא יקבלו את היחס הזה. דרך אגב, זה דבר שכבר קיים הרבה מאוד שנים בו, זה לא רק עכשיו. אני חושב שאת אסתר חיות מאוד, אם אני מנסה להפיין את ההתנהלות שלה, אני חושב שההתנהלות שלה היא מאוד מאוד כוחנית, בניגוד לנניח, אם אני אקח נשיאים קודמים של בית המשפט העליון, אני יכול לתת לך לדוגמה, בעבר היה אפשר לגשת ולהצטרף כמשיב לעתירות, ואז היית לפחות יכול לבטא את העמדה שלך. אתה כבר לא יכול היום. זהו, אתה לא יכול. אני למעשה עם התנועה שלי כבר, מספר פעמים הצטרפתי כמשיב בעתירות מאוד חשובות, אפילו הצלחתי לשכנע את בית המשפט העליון במספר דברים מאוד מאוד אקוטיים. אני יכול להגיד לך בעצם בכל מיני מאבקים שניהלנו, זה היה על משטר היתרים, זה על כביש 443, והיו כאלה, ואז הצטרפנו כמשיבים והשפענו המון. דרך אגב, אז היה על מי להשפיע. היום אנחנו נמצאים במערכת אחרת, מערכת שהיא מאוד מאוד כוחנית. יש לנו נסיעה מאוד כוחנית, היא פשוט סגרה למשל את האפשרות בכלל להצטרף כמשיבים. אם למשל בתירה של, ראש הממשלה ביקשנו להצטרף כמשיבים, פשוט חסמו לנו את הדרך. עוד אפשר לראות שיש שם שידורים חיים וישירים מהדיונים בבית המשפט העליון. זה גם איזה סוג של הצרה כזו, של אדנות כזו, כן? הנה הם מורידים לנו את התורה מסיני. עכשיו, צריך גם להבין ש... ואני חשוב מאוד שהצופים שלנו גם יבינו את חומרת המצב. הרבה אנשים לא קולטים שמה שבעצם קורה, שמערכת המשפט בגץ בעצם שולט באמצעות הפרקליטות למעשה במדינה כולה, או בעצם, לא רק בפרקליטות, אלא כל עץ היועצים המשפטיים עד למטה בעצם. זאת אומרת, היום למעשה השליטה כבר עברה מההכרעות של בגץ עצמו, שבדרך כלל הן יחסית מועטות, הן לא כל כך... לבעצם לפסיקות או להחלטות של היועץ המשפטי לממשלה, שזה מנדלבליט, ועכשיו זה גם ירד למשנים של היועץ המשפטי לממשלה. למעשה, החקיקה האמיתית בישראל היא בכלל לא בכנסת, כמו שאנשים חושבים. אנשים, אתם יודעים, בכנסת מגישים לך איזושהי הצעת חוק, וכולם דנים בה ורבים עליה וכו', ואז בסוף... מסתבר, ובסוף אולי נניח עוברת איזושהי הצעת חוק, עובר איזשהו חוק, כמובן צריך שהייעוץ למשפטי, כלומר מנדלבליט יסכים. אבל יש חקיקה מסוג אחר לחלוטין שאנחנו בכלל לא מודעים לה. החקיקה הזו נקראת הנחיות היועץ המשפטי לממשלה, והיום יש גם הנחיות המשנים ליועץ המשפטי לממשלה, וממש כל מיני ספרי הנחיות כאלה. וההנחיות האלה הן מחוקקות למעשה, בסתר, אנחנו לא יודעים עליהם בכלל. אני יכול לתת לך דוגמה, אני אגב במקרה, אפילו שמעתי את חבר כנסת עמית הלוי, נדעתי התראיין אצלך לפני כמה זמן, אני זוכר בפירוש שהוא ציין, אני אחר כך הלכתי לחפש את זה, יש איזושהי הנחיה, שעוסקת בנושא של מניעה משפטית וקשיים משפטיים, למעשה היום למעשה אתה לא יכול להעביר שום חקיקה, שום כאילו... שום חקיקה, שום תקנה אפילו, בלי שזה עבר אישור של יועץ משפטי לממשלה, אפילו יועץ המקומי, וכמובן בצורה הזו הם שולטים לנו בצורה מוחלטת. אז כל הדברים האלה צריך להבין, זה איזושהי מערכת שלמה, זה לא רק בגץ, כן? זה גם היועץ המשפטי וכו'. טוב, אחר כך אנחנו גם ראיתי שאלה מהצופים כאן, אחר כך קצת על התנועה שלך תספר, כי זה גם משהו שהוא חשוב וקשור גם בכל הנושאים האלה. רגע לפני שנפצעים להפסקה, אבי קומה, שאני רואה שאתה כותב את זה כבר כמה פעמים, שואל אותי מה דעתי על הרעיון המביש של ארי גולן עם נתניהו, בחיים לא היה מראיין כזה, לא היה מראיין ככה, הייתי ביסטה מרנה וכו' וכו'. אבי קומה שהיקר, אני אגיד את זה בעדינות, מעניין לי את הסבתא מה ארי גולן עושה או לא עושה, אנחנו ערוץ 20 כל היתר, לא מעניינים אותי. הפסקון קצרה ואנחנו מיד חוזרים.
האולפן הפתוח כאן מול פנינו בקריית אתא, איתי כאן אילן ציון היקר, אם נספיק נדבר גם קצת על התנועה שלך, אבל בואו נדבר על תנועה אחרת של בגאץ שעושה לנו, אתם יכולים לקפוץ בכל הנושא של קורונה, תהיתי? זה נקודה אגב מאוד מעניינת, הסיפור של הקורונה וכל האכיפה של החוקים. אני חושב שתשימו לב אגב, אחד הדברים שאני באתי ואמרתי כבר מהשלבים הראשונים, שבעצם יש לנו איזושהי מעורבות של מערכת המשפט, באופן שהיא כל הזמן מנסה, שימו לב, לשים מקלות בגלגלים של המאבק בקורונה. הדבר הראשון, אם אתם זוכרים, זה הסיפור של ההפגנות האלה בבלפור. המציאו לנו פשוט זכות להפגין באמצע שיא הקורונה. כאילו זו הזכות החשובה ביותר. אנשים לא יכולו לצאת מהבתים, לא יכולו להתרחק 1,000 מטר, אבל מה שכן, הפגנות בבלפור הם יכולו לעשות, אוקיי? זה לא היה מקרי, אין זכות כזו, והדבר הזה הומצא, כמו שאני אומר, על דמחת המשפט הישראלית. אין איזה אך ורע בכל העולם כולו. הדבר הזה המשיך עם עיקוני השבק, ועכשיו, תשימו לב, כשהגיעו סוף סוף החיסונים, וזה מצליח, ואנחנו מתקדמים, ורוב האוכלוסייה מתחסנת, פתאום נשמעים קולות במערכת המשפט כל הזמן, אם תשימו לב, מכיוון הפרקליטות, מכיוון היועץ המשפטי לממשלה, כביכול שיש איזושהי בעיה עם מתן, עם נניח הטלת סנקציות אנשים שלא רוצים להתחסן. עכשיו, הדבר הזה, רבותיי, לא כתוב בשום מקום. אין כזה דבר. אנשים נוטים משום מה לחשוב שיש איזושהי חוקה אולי בישראל שאוסרת את זה. אין כזה דבר. לפי החוק, אגב, בישראל אפשר במצבים מסוימים גם לקחת בן אדם ולחסן אותו גם בכוח. דרך אגב, זה לא כזה... קבוצת רופאים מחליטה, נכון, ובא... לא, אפילו לא, בוא ניקח במצב, יש מצבים, יש אגב נגיפים שיש להם 50% תמותה, 75% תמותה. אם חס וחלילה קורית מגפה כזו, ומישהו לא רוצה להתחסן, הפקודת הבריאות, אם לא תזה בפקודת בריאות העם, בישראל מאפשרת ממש חיסון פיזי שלו, גם אם אתה לא מסכים, אוקיי? אז כל הסיפור הזה בעצם, עכשיו, כמובן שאנחנו לא צריכים לחסן בכוח, זה ברור, אבל הרציונל הבסיסי שאפשר להניש כביכול, או להטיל סנקציות על בן אדם שלא רוצה להתחסן, זה א' ב'. זה א' ב' בכל מדינה מתוקנת. ואם למשל, אנחנו יכולים לראות כאן מצב אבסורדי, אני עכשיו שומע למשל, ששני שליש מהמורים, מעובדי ההוראה, התחסנו, אבל שליש לא רוצה להתחסן. לא רק שהוא לא רוצה להתחסן, הוא חושב שהוא גם יבוא לבית ספר וגם ידביק את כל התלמידים. ובכן, לפי מערכת המשפט שלנו כביכול, אי אפשר כיום, לפי החוק, לפטר אותם, או אי אפשר להניש אותם באיזשהו תמריץ כספי או משהו כזה. אז רבותיי, זה בולשיט, ואני כבר אומר לכם. כשיש מחלה שנקראת חצבת, וחצבת, זה מחלת ילדים, אתם יודעים, אבל זה מחלה חמורה מאוד, ששיעור התמותה שלה הוא בערך כמו, משהו כמו 3 אנשים על 1,000. אתם יודעים שבקורונה, שיעור התמותה הוא בין 10 ל-40 על 1,000. הרבה יותר, הקורונה הרבה יותר חמורה מחצבת מבחינת שיעור התמותה. ובכן, כשהיה סיפור עם חצבת, ושם באמת אנשים במגזר החרדי לא רצו לחסן את הילדים שלהם, אז המדינה חוקקה איזשהו תקנה או איזשהו חוק שאפשר לבטל להם או להקטין להם קצבאות הילדים. דעו לכם שמשפחות קיבלו פחות כסף בקצבאות ילדים, וחלקם ממש הושפעו כלכלית קשה מזה. והדבר הזה התגלגל לבגץ. והנה מה בגץ פסק באותו מקרה. ישבו שופטי בגץ המעוללים שלנו, והסבירו ממש בהתפלפלויות ומכל הזוויות, למה זה כל כך נכון וכל כך חשוב להטיל את הסנקציות האלה כשאנשים לא רוצים להתחסן. כי חס וחלילה יש אנשים פגיעים בחברה שלנו שלא יכולים להתחסן, שהם עלולים למות בגלל אותם אנשים, אוקיי? זה בעצם הייתה הטענה. אז שימו לב, כשדובר בחרדים שלא רצו לחסן חצבת, לא הייתה בעל להטיל סנקציות. והנה היום, אנחנו נמצאים בסיטואציה דומה מאוד, אוקיי? ופתאום נשמעים קולות שצריך לחוקק חוקים, וזה קשה, וזה בעייתי, והנה אנחנו רואים עכשיו את הפריקת רסן הזו בכל מיני מגזרים שלא רוצים להתחסן. אז זה אגב, אני רואה את זה אגב כחלק מאיזשהו, כל הזמן ניסיון מתמיד של מערכת המשפט לחבל במאמצים להילחם בקורונה, זה נשמע מזעזע, אבל אנחנו כבר יודעים שמערכת המשפט שלנו היא לא עוסקת באמת משפטים. באמת אני אומר לכם כעורך דין, הרבה מאוד שנים, אני מופיע בפני שופטי בגץ, מכיר את השופטים טוב מאוד. אני אומר שהם ממש לא עוסקים במשפטים. הם עוסקים בשליטה. אני אשאל אותך ככה, אם ראש הממשלה לא היה נתניהו, והיה ראש ממשלה משמאל, הפסיקות האלה היו נראות אחרת? אין לי שום ספק, אין לי שום ספק שזה בדיוק היה אחרת. הפוך. אז זה לא בגלל שהם חושבים שזה מה שטוב למדינה. זה משנה מה שאמרתי בהתחלה, זה חושבות, כי הם רוצים להפיל את שלטון הימין, נקודה. נכון, הם חושבים שזה טוב למדינה, להפיל שלטון הימין.
אוקיי. זה בדיוק הסיפור, הם חושבים, זה מה שזה הסיפור פה. הם דיקטטורים, בוא רגע נבין, אנחנו ממש לא בדמוקרטיה, אני אומר את זה כל הזמן. אם מישהו, אלו מה זה דמוקרטיה? דמוקרטיה זה שהעם הוא הריבון, העם יכול להשפיע. רבותיי, אתם הולכים לכנסת, אתם לא יכולים להשפיע כמעט על כלום. כל מה שאתם יכולים להשפיע זה על מישהו שיעשה את מה שהם אומרים. אם הוא יהיה משמאל או יהיה מימין, זה כבר, הם עדיפים שהוא יהיה משמאל, והוא יקדם את, את האג'נדה הפוסט-ציונית שלהם, כלומר האנטי-ציונית שלהם יותר מהר, זוכרים? האג'נדה הזו בסופו של דבר אומרת, המטרה האמיתית שלה, שלהם, בלי שאגב הם יודעים, אגב, לדעתי רוב שופטי בגץ בעצמם, אם אני עכשיו מתחקר אותם, לדעתי הם לא מבינים אפילו לאיפה הם הולכים. אהרון ברק יודע לאיפה הם הולכים. הם הולכים... הוא מכוון, לא רק שהוא יודע. הוא מכוון ויודע, אבל הם כמו הבובות כאלה שלו. הם לדעתי שופטי בגץ עצמם, אם אני יושב איתם, הם לא מבינים בכלל מה אני מדבר. מי זה הבן אדם מוזר הזה בטלוויזיה, שכל הזמן אומר להם? כותב כאן מלכה שוורץ, רק ימין יפתור את בעד בגץ. תגיד, אתה מה, באמת מאמין שהדגיאדה הזאת, האקווריום מלא דגים הזה, יעשה משהו? אני כבר לא מאמין בהם, אני אומר לך את האמת. אני אגיד לך, זה... תראה, אני לא יודע מה עוד צריך לקרות פה, אנחנו עוד לא... אנחנו לאט לאט נחשפים... אני אסביר לך משהו, תראה, בוא ניקח את זה רגע משמאל. בוא ניקח את זה רגע משמאל. אנחנו רואים ששלחו מסרים לאדון גנץ, תפרוש. אל תתמודד, למה רוצים שהוא יפרוש? כי אם הוא לא יעבור את אחוז החסימה, אז דופק את השמאל ומסייע לנתניהו. שלחו לו מסרים, תפרוש, תפרוש. לדעתי, אגב, הניסיון הכוחני הזה לגרום לו שיפרוש, זה בכלל צריך לחקור דברים כאלה, אבל עזוב רגע את העניין הזה. מסכים איתך לגמרי. כן, ואז באים פתאום, יש ידיעה מהיום האחרון, ששעוד פעם פתאום חקירה בממד החמישי. לא מזכירים את השם של גנץ בינתיים, אבל חוקרים ופושטים על המשרדים ומחפשים חומר. איפה הייתם כל הזמן? כן, תראה איזה בושה וביזיון. הרי זה שיאה פגיעה בחקירה, מה שעשו עד עכשיו, שנתנו זמן לכל אחד להתארגן, וזה הרי חקירה לא מעניינת אותם באמת. אבל החקירה הזאת למה היא נולדה בעצם? להגיד לגנץ, אדוני, לא תפרוש, אנחנו מגיעים אליך. נגיע אליך, אתה גמרת את הקריירה שלך, לא רק פוליטית, אתה גמרת את הקריירה שלך, אנחנו נסבך אותך, תפרוש. זה בעצם נראה המסר, ואתה יודע מה? אני לא יופתע עם עוד שבוע, שבועיים, יסדרו גם סקרים לצורך העניין שיראו שהוא על שלושה ולא מגיע אפילו לארבעה, ואז בתיאום הוא יגיד, טוב, אני מה לעשות, לא עובר, אני פורש. יש לי את ההרגשה הזאת ש... אתה יודע מה? עזוב אותי. מנדלבליט אמר שמחזיקים אותם בגרון. אתה צודק, קודם כל, אתה צודק לגמרי. ואנחנו, אני חושב שהצופים שלנו לפחות בערוץ הזה, שבאמת שומעים את האמת, שלא שומעים בערוצים אחרים, יכולים כבר להתחיל להבין לאט לאט, או צריכים כבר להבין מה זה הפרקליטות. הפרקליטות זה אוסף של אנשים שאין להם שום פיקוח. אין להם, הם אנשים מעל החוק. עכשיו, אני מודיע לכם, אין אנשים מושלמים. שימו חבורת אנשים והם יהיו מעל החוק ואתם לא תוכלו, אי אפשר לשפוט אותם בשום צורה, אתם תראו שהם יולכו ויושחתו. אין אנשים שככה זה טבע האדם. אז אם אתה תשים עכשיו חבורה של אנשים, לא משנה אפילו שהם יהיו שופטים או עורכי דין ואנשים מאוד מכובדים ובבני עצמם נורא טובים, אתה תראה שהם יתחילו להתנהג כמו מאפיה. זה האמת, כי יש להם כוח בלתי מוגבל, ואז הם התחילו בעצם לפתוח בחקירה נגד מישהו. תרשה לי לתקן אותך, אילן? כן. זה לא כמו מאפיה, זה הרבה מעבר למאפיה, כי גם מאפיה אפשר לעצור. אותם אי אפשר. אני מסכים. זה לא מאפיה. מאפיה, ראינו את המאפיונרים הכי גדולים בעולם, בסוף מגיעים אליהם. שופטים, אין עליהם מעליהם. אין. כי אצלנו, אתה הגדרת את זה נהדר, אבל מה קורה אצלנו בעצם? זה כמו, אני אתן לכם דוגמה קצת ממדעי הרפואה, זה כמו סרטן מוח. מי שיש לו את הסרטן הזה, המוח עצמו כבר חולה בסרטן. רבותיי, זה המערכת שאמורה לפקח על כל המערכות. היא חולה, היא מסואבת והיא מושחתת עד היסוד. היא מושחתת, היא לא חולה. היא מושחתת. אפשר להסתכל על זה. לא, אנחנו רואים אותה כחולה, היא מושחתת. מסכים איתך, היא מושחתת, מושחתת בגלל הכוח הבלתי מוגבל שלה. חולה, אתה יכול לתת כדור לטפל, אתה יודע. פה אין לטפל, פה צריך להרוס, לבנות מחדש. עכשיו, המשחית הראשי שלה, אוקיי? קוראים לו אהרון ברק, הוא עשה את זה מספר שנים בגאונות, אגב, אני חייב לומר, הביא אותנו לסיטואציה שבה בעצם יש לה מערכת הזו, היא מערכת הזו, היא כל יכולה, יש לנו יועץ משפטי שהוא כל יכול, ואנחנו נצטרך, וזה מה ש... זה הציווי של כל הפוליטיקאים שלנו, לא משנה. טוב, בוא נסכם שמחר תבוא גם לאולפן הפתוח, אנחנו בירושלים סגרנו, נשלים. בכיף, בשמחה רבה. מחר יהיו איתנו עוד, וגם אתה, ובאולפנינו בירושלים. בשמחה. מחר אני כאן בתוכנית הבוקר אחרינו, אריק סיני, ארלימון עם אצל עדן הראל, אחר כך סיכום החדשות, חדשות הלילה עם שרה בק, יש הרבה מה לראות, שרה בק זה ב-11, תמשיכו, צפו בנו, המשך צפייה מענה, לילה טוב, ביי ביי.